לדוגמה לפנינו, יש לנו כאן משרדים שונים, כאן, בגדלים שונים, וכאן המחירים, אם אתה הגודל שלך בין 0 ל-49 או ל-50, לא כולל, אז זה יהיה 4. ככל שמשרד גדל, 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 המחיר למטר יורד. עוד פעם, זה לא מדורג, זה כל אחד, אם אתה באמת ב-800 מטר, אתה משלם את המחיר הזה כפול 800. אז יש כאן וילוקאפ, כמו שהכרנו בתרגילים הקודמים. וילוקאפ, שאני מסתכל על המספר שמימיני, על הגודל המשרד, פסיק, בטבלת ההתייחסות, F4, לוקח את העמודה השנייה, וזה למעשה המחיר למטר שאני אמור לשלם. אבל יש לי גודל של משרד, אז אני מכפיל אותו במספר שיש מימיני. אני הולך עם תמיד עם החצי מינה, כי אני לא יכול לסמן, הטבלה היא כבר כאן, רואים, הנוסחה גלשה. אבל עם החיצים אתה יכול ללכת ימינה ולסמן. זהו, סיימתי. אז זה המחיר שאני אמור לשלם לארנונה, ודאבל קליק, ככה לכולם. כמובן, יכולנו לעשות את זה גם בעזרת אינדקס ומט, שזה אותו רעיון, ולמצוא את הכל, אבל מאוד פשוט, רק לא לזכור, הפעם רק הכפלתי את התוצאה כבר ישירות בגודל המשרד המקורי.